זמן מלחמה הוא הרבה פעמים זמן לחקלאות בעסק שלכם, ואני אסביר. אתמול נפגשתי עם מתווך, והמתווך הזה אומר לי, לא, תשמע, אין מה לעשות, זמן מלחמה, אנשים לא רואים בתים, לא הולכים לבתים, לא מעניין אותם לצאת מהבית, לא רוצים בכלל לקנות, לא יודעים מה יהיה המצב, אין מה לעשות, אז אני לא עושה כלום, אני בבית ואני מחכה שיגמר. אז התשובה היא חקלאות. ומה הכוונה חקלאות? הרי העסק שלך הולך להתקיים עוד כמה חודשים ובטוח עוד כמה שנים, וזה העסק שלך, זה החיים שלך, זה העתיד שלך, בזה אתה רוצה לעסוק. כמו שחקלאי יודע לזרוע כדי אחר כך לקצור, גם אתה צריך לעשות אותו דבר. הוא אומר, מה אני יכול לעשות? מה, אני אתכנן עכשיו ללכת לראות דירות שאולי בעתיד אני אמכור? אמרתי לו, לא, זה הזמן שלך לבנות את המוניטין שלך ואת השם שלך. אמרתי לו, לדוגמה, אתה יכול ליצור מדריך התמחות לאזור שלך, זה שאף פעם אין לך זמן לשבת ולכתוב אותו, אז זה הזמן שלך לשבת ולכתוב את אותו מדריך. אתה יכול לשבת ולכתוב ספר, אתה יכול לשבת ולהכין פודקאסטים, ולתזמן אותם מראש, אתה יכול לעשות סדרה שלמה כזאת, אתה יכול לצלם כרגע סרטונים, אתה יכול לכתוב מאמרים, אתה יכול לעשות המון המון דברים, אבל מה שבטוח אסור לך לעשות, זה לעצור. אתם יודעים שאוטו שעומד במוסך ולא נוסעים בו במשך שנה מתקלקל הרבה יותר מרכב שלא נסעו בו, מרכב שנסעו בו לעומת רכב שלא נסעו בו. כי המסר הוא בסופו של דבר צריך להישאר באיזושהי תנועה, צריך להישאר באיזושהי עשייה. ויקרה משהו מדהים, אתם תראו שאותו בן אדם שיעסוק בחקלאות וישאר בעשייה, פתאום מישהו אומר לו, אתה יודע מה, אני דווקא כן מתכנן למכור בית. אני כן חייב עכשיו למצוא דירה לסחור, כי אין לי ברירה, נגמר החוזה, אני לא תכננתי לפני שנתיים כששכרתי את הדירה שעכשיו תהיה מלחמה. העניין זה הכל פה. אם אתם מראש חושבים שכרגע אין מה לעשות, אז אתם לא תעשו כלום. ואם אתם חושבים שיש מה לעשות, תפסיקו לחשוב רק על העשייה המיידית, על הכאן ועכשיו, כמו שהייתם בתקופה הנורמלית לפני המלחמה. הייתם מתקשרים לשיחות מיד שתיים, פונים, מתאמים, הולכים. אין מה לעשות, המצב ישתנה. וגם אתם צריכים להשתנות, כי אם אתם לא תשתנו, אתם לא תהיו פה אחרי המלחמה. עכשיו, זו תקופה ממש ממש טובה, כי רוב האנשים באמת לא עושים כלום. ואם כולם לא עושים כלום, אז תנחשו מה יקרה. אלה שיעשו מעט, בסופו של דבר יקצרו את פירות ההצלחה ויצליחו יותר מכולם. אז מה בתחום שלכם יכול לחשב לחקלאות? מה בתחום שלכם יכול לחשב לנכס? אולי זה הזמן כרגע לטפל בלבנות אתר חדש? בלהתפנות, בלכתוב נהלים שכל כך הרבה זמן רציתם. אולי זה הזמן להכשיר את העובדים בצורה הטובה ביותר, או לצלם את ההכשרה שלכם. אולי זה הזמן לבנות מערכת LMS, Learning Management Software, תוכנה שמרכזת את המידע הארגוני לתוכניות הדרכה. בואו נעסוק קצת בחקלאות ופחות בכיתורים. אני מבטיח לכם שהעתיד הטוב יגיע הרבה יותר מהר. בכל יום אני נותן שתי פגישות במתנה לבעלי עסקים שבאמת רוצים לעשות שינוי, ומחפשים מה כן לעשות ולא מה לא לעשות. אם אתם רוצים, תירשמו, קישור פה למטה, ואולי גם אנחנו ניפגש. שיהיה לנו יום טוב. ביי ביי.